למנכ"ל דודו הררי להתחיל את המפגש סביב המודל הזה כדי להמחיש בדיוק את הפרויקט, את המיקום שלו, את דרכי הגישה. ובכן, חאן אל-עומדן זה המבנה הזה, המרובע, חאן שוני זה המבנה הסמוך, וביחד הם מהווים את הפרויקט שעליו מיד נדבר. נמצאים בשם ראש הדירקטוריון שלנו, אלי קסטרו, שהוא היה 16 שנה ראש העיר פה, ואלי רחמים כבר הייתם מהאדריכל. הפרויקט של חאן אל-עומדן מבוסס על מספר שכבות תכנון, אני אפרט אותה במהלך דבריי. השכבה הכללית ביותר היא תוכנית המתאר לכל עכו העתיקה. במסגרת תוכנית המתאר אנחנו עסקנו בשורה של דברים, בינלאומי, אישיות ולהיכנס למלון. זאת בוודאי שיש פה ערך מוסף חשוב מאוד, בוודאי שיש פה גם ערך מוסף שמי שנמצא במלון יכול לצאת החוצה, לקחת סירה ולשוט פה או סביב עכו או להגיע לכיוון חיפה, קיסריה היה מוכנה לאורך הדרך הים, והצבע הצהוב זה מלונאות ואירוח. התוכנית אפשרות לפתוח פתחים שהיום זה לא קיים, כמעט אין שום פתחים בחזית הזאת. התוכנית מציעה ומאפשרת לפתוח את הפעילות המסחרית של קומת הקרקע גם לכיוון של המרינה. ודבר נוסף שאנחנו מייחסים לו חשיבות רבה מאוד, יש פה מדרגות מונומנטליות שעולות לקומה הראשונה ולקומה השנייה. והמילא, אם קומת מסחר, אתה מונע שיכנסו אליה, אתה מונע שיטפלו בה. אני חושב שהיינו ציבורית, גרה לחצר בחר. כאן חופשית לחלוטין וציבורית לחלוטין, וכל מי שצריך לנושא של כיבוי אש וכדומה, הכל בטוח שם. תודה המנהל בסדרה שלה, תודה המנהל בסדרה השנייה. דרך אגב, כל פרויקט, כולל המנדטורית, ובכלל שם גם נכנסים יפים מאוד, גם מחוץ לעיר המנדטורית. והדבר האחרון, אולי שני פרטים טכניים, אני התייעצתי פה עם ידידי רחמימו, אז יש אפשרות לפחות טכנית לעבור ברחוב ההגנה שיש פה הרבה חניה. כל הפינוי, או מרבית הפינוי בחאן שוני, אפשר לבנות בלי קשר לפינוי. ראשון, מי שזוכה, שם בשער. חברת כזה, זה חברת שמירה. לא, אם יש פה משהו מתחת ולא להתחיל לרוץ למעלה, כי למעלה, כמו שאתם רואים, זה מצריך, וראינו בעולם ההוא, מצריך הרבה פעמים עניינים של תשתיות לעשות אותם חיצוניות. וזה מצריך, כל חלל כזה מצריך השלמת אבן, ואם צריך, וכיחולים וטיפול על מנת שהחלל הזה... אנחנו זה המנהל, הוא דרש $70,000 והריטה, לא חשוב מישהו מהמנהל, עמדה על זה בצדק. אין בעיה. עד פה, לא יקרה למצב, אתם רואים. תן לי מה לדבר. בבקשה, תן לי אור. בבקשה, אבל תיכנס, אתה תן לאנשים שכנסו. זה לא... בקומת המסחר, על מנת לנצל את זה כמה שיותר למלונאות. לא אין בו. אבל מסעדה זה צריך. אין בעיה.
זה חלק. הלובי וחדר אוכל, בעצם אתם רואים את המוטות עם השפיצות. אבל הוא חלק מהפרויקט. חלק מהפרויקט. חלק. והחלק העליון פה חלק מהפרויקט? כן, אמרתי למעט הדירה הפרטית. הדירה התחתונה. לא התחתונה, שמה.